שלום לכולם, אני איתי ברון, סגן ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי, ואנחנו בדיון משודר בלייב שיעסוק בקורונה, ביטחון לאומי ודמוקרטיה. זאת מתכונת שמתאימה למצב הנוכחי, שבו לא ניתן לקיים כנסים עם קהל, ואני מניח שנעשה בשימוש גם בעתיד. ארגון הבריאות העולמי הגדיר אתמול את ההתפרצות של הנגיף כמגפה עולמית, ואני חושב שגם לפני ההגדרה הזאת, שאולי תכף נשמע על המשמעות שלה, כבר היה ברור לכולנו שלמשבר הזה יש השלכות נרחבות בכל תחומי החיים שלנו, ואנחנו בדיון הזה היום רוצים להתמקד בהשלכות בשלושה מעגלים, על המערכת הבינלאומית, על ארצות הברית, סין, רוסיה, אירופה, על הסדר העולמי, השלכות על המערכת האזורית, בעיקר על איראן, על הפלסטינים ועל מדינות נוספות, ועל העניינים בישראל עצמה בהקשר של הביטחון הלאומי במובן הרחב שלו. נמצאים איתנו חוקרים וחוקרות בכירים של המכון ואורחים, ובהמשך יצטרפו אלינו חוקרים נוספים, ובהם גם ראש המכון עמוס ידלין והרמטכ"ל לשעבר גדי אייזנקוט. קיבלנו גם לא מעט שאלות מאנשים בדף הפייסבוק של המכון, ואנחנו נפנה אותם למשתתפים. אבל לפני שנגיע לשלושת המעגלים האלו, נניח את הבסיס לדיון ונשמע קצת על ההיבטים הרפואיים והכלכליים של המשבר. אז אני אפנה אלייך, פרופסור גילי רגב יוחאי, מנהלת היחידה למניעה ובקרת זיהומים בבית החולים שיבא בתל השומר. כמה מילים שלך על המצב הרפואי היום, גם בארץ, גם בעולם, מהם התרחישים הבסיסיים להמשך? אני חושב שהשאלה הפופולרית היא האם אנחנו הולכים להיות איטליה, או יותר דומים למדינות במזרח שנדמה שהצליחו להכיל את הנגיף. קיבלנו גם לא מעט שאלות בדף הפייסבוק שאני חושב שאת הכי מתאימה לענות עליהם, האם ירידת מספר הנדבקים בסין מבשרת על מגמה דומה בעולם, האם יש בישראל מספיק ציוד רפואי, למה הודיעו אתמול שאנשים עם תסמינים יכולים או צריכים להישאר בבית, חופשת הפסח תזיק או תעזור, ושאלות נוספות שאני אציג אותן אחר כך. כן, אז אני אפתח בכמה מילים באמת על המצב העולמי, ואכן כמו שאמרת יש מדינות שאנחנו רואים ש... או מדינות, אני מגדירה את זה, המטרה שלנו היא לא להגיע לאוהן, והיום אולי המטרה שלנו היא לא להגיע לאיטליה, שהיא יותר חמורה בהרבה אפילו. ובאמת איך כן עצרו את זה בסין, ואולי על זה שהאם מה שהצליחו כרגע להשיג בסין, האם זה מנבא את מה שיהיה בהמשך בסין, ויש גם על זה מחלוקת. אני אתחיל אולי בלהגיד שהמון דברים, קודם כל המון לא ידוע, בתחום שלנו בוודאי, והרבה דברים שאני גם אגיד היום, אז בסוף יכולים גם להתבדות. מה שאנחנו מבינים היום על המגפה, באופן כללי רק מילה אחת על מגפות, במגפות יש שני אלמנטים שמאוד משמעותיים לכמה המגפה תהיה קשה. אחד זה כמה מדביקים או כמה ההידבקות שלה, שזה נמדד במספר שאנחנו קוראים לו ה-R0, מה שאנחנו מעריכים היום, וכבר יש מספרים די מדויקים לזה, או לפחות מוערכים, שזה איפשהו בין 2 ל-4. המשמעות היא שכל בן אדם ידביק עוד שני אנשים חדשים, וזה אומר שזה עלייה אקספוננציאלית, ואם אנחנו לוקחים את המספרים האלה, אז אם ניקח את בין 2 ל-4, בלי שום התערבות במגפה, המשמעות היא שבין 50% לאפילו 70% מהאוכלוסייה ידבקו. ורק אז הדבר הזה ייעצר, כי הוא מספיק אנשים חולים. מדד נוסף שהוא מאוד מאוד משמעותי לכמה מגפה היא חמורה, זה כמובן מה היא עושה. מה חומרת המחלה, כמה תמותה יש, כמה חולים קריטיים יש, ופה הבשורות הקצת יותר טובות, כי אם בהתחלה חשבו שאנחנו מדברים על משהו כמו אבולה או סארס, אנחנו הרבה פחות, המספרים שהיום מדברים עליהם של 3% הם הערכת על מאוד מאוד גבוהה, ברור לנו שזה פחות. את זה אנחנו כבר יודעים, אנחנו יודעים שזה פחות, איך אנחנו יודעים את זה בעצם? כי עוד פעם, אחד הדרכים לחשב את מה באמת המספר הוא לקחת בקבוצות שונות ולדעת לפי איך, ובעצם אנחנו מסתכלים, מחלקים את זה למה שנקרא ה-peak of the iceberg, קצה הקרחון, שזה למשל באיטליה מה שזיהו, אוקיי, המספרים שאנחנו רואים באיטליה, הם לא מסתכלים ולא מזהים, בוודאי לא את החולים האסימפטומטיים, הם בוודאי לא מזהים את החולים עם השפעת הקלה, הם מזהים את המקרים הקשים, והתמותה שם היא מתוך המקרים הקשים. לעומת זה, אם אנחנו לוקחים למשל את הספינה, שאנחנו יודעים ששם אומנם היו רק אוכלוסייה, או כמעט רק אוכלוסייה מבוגרת, אבל היו שם הרבה מאוד, היו שם בין 30% ל-50% אנשים אסימפטומטיים לחלוטין. אוקיי? כולל השישה שהגיעו הישראלים, שהיו, לא שישה, היו 15, אבל שישה שנדבקו, שהיו אסימפטומטיים לחלוטין, אחד היה לו פיק של יום אחד חום, וזה כן אנשים מבוגרים. זאת אומרת, גם באוכלוסייה הזאת, אנחנו מדברים על זה שהרבה מאוד
הם כנראה אסימפטומטיים והרבה מאוד הם עם שפעת קלה. וכשעושים את כל החישובים האלה שוב בכל מיני מודלים, אתה יכול להגיע לאיזשהם הערכות ששוב הם עם הסטייה, אבל הערכות הן שבאמת רק כ-10 אחוז, או המחמירים יגידו 20 אחוז מהאוכלוסייה שידבקו, יזדקקו לאשפוז. עכשיו 10-20% מאוכלוסייה, אנחנו מדברים על חצי מהאוכלוסייה ועל 4 מיליון, אנחנו מדברים על מספרים עצומים, אבל בכל זאת לשים את זה בקנה מידה, אנחנו מדברים על, אני רוצה להיות יותר אופטימי לדבר רק על 10% שיזדקקו לאשפוז, ומתוכם על התמותה, גם פה הערכות והתמותה גם מאוד מאוד תשתנה, תלוי. כי באיטליה בסיטואציה שאותם אנשים היו לאורך זמן, אפשר היה להכיל חלק מהם, אבל המכתבים המאוד קשים שאנחנו מקבלים מקולגות באיטליה, הם באמת מבהילים, זה באמת סיטואציה שהם צריכים להחליט את מי הם מנשימים. ואנחנו ממש לא רוצים להגיע למקום הזה, זה באמת ככה הקצה של הפירמידה. והבעיה היא באמת, כמו שהיא מתוארת, מכונות ההנשמה? כרגע גם מכונות ההנשמה, כן. באיזשהו שלב כבר הכל, כשאין לך, כשזה כל כך אינטנסיבי, ולכן המטרה בכל מגפה הוא בעצם, אם העקומה היא מאוד מאוד חדה, אנחנו בבעיה כי מערכת הבריאות קורסת. אז גם אם המחלה היא קלה כמו שפעת, אם זה יגיע בחודשיים, אנחנו נהיה בבעיה. והמחלה פה היא כנראה יותר חמורה משפעת. האם היא רק פי 2 או פי 3 משפעת, או פי 10 משפעת, ופי 10 משפעת אומר אחוז אחד תמותה, שזה הרבה יותר נמוך ממה שהיום מדברים, ואני מניחה שזה, הערכות שלי הן איפשהו בין 0.5 למקסימום 1. אני אופתע אם זה יותר מאחוז אחד, אבל שוב, גם זה יכול להיות מאוד קשה אם אנחנו מדברים בטווח זמן קצר. אם, ולכן המטרה בכל הפעולה שלנו בפנדמיה, שהשלב הראשון זה ההכלה או הקונטיינמנט, והשלב השני זה ההאטה, שזה המיטיגיישן, זה בעצם להשטיח את העקומה. זאת אומרת, אם העקומה היא נורא נורא גבוהה כמו באיטליה, אנחנו בבעיה. אם אנחנו מצליחים להשטיח אותה, זאת אומרת, למשוך את כל פרק הזמן להרבה יותר ארוך, יהיו גם פחות חולים וגם הרבה הרבה פחות תמותה. וזו בעצם המטרה בכל הפעולות שעושים בכל מה שכרגע אנחנו שומעים בציבור, שבהתחלה נשמע לאנשים מטורף ומה הם מגזימים, ואני שמעתי את זה מקולגות קרובים אליי, שאני מאוד מעריכה, אבל לא תפסו את המימדים של הדבר הזה. אז איך נראים לך הימים הקרובים, השבועות הקרובים, אולי החודשים הקרובים? התקופה הקרובה, כרגע כבר הבנתי שהכניסו את הנושא של בתי ספר, שיסגרו בתי ספר, שזה כבר שלב מתקדם במיטיגיישן. ותמיד זו שאלה, לי, אני כבר כמה זמן אמרתי, זה ברור שאנחנו מגיעים לשלב הזה, האם זה יהיה קצת לפני הפסח, עוד שבוע, הכל היה שאלה של זמן, ושוב, האם זה יעט את זה יותר? מאוד יכול להיות שכן, ברור מצד שני המחיר, שעליו אחר כך בוודאי ידברו, כי יש לדבר הזה מחיר, כמו בכל דבר. אבל אין ספק שבהיבט הרפואי זה יקל, כי ילדים ככל הנראה נדבקים, גם אם הם חולים במחלה יותר קלה, הם נדבקים והם מעבירים את זה להורים, ובאופן כזה המחלה מתפשטת, וזו החשיבות של בעצם הפסקת בתי הספר. גם אם הילדים כן נמצאים בבתים שלהם, אולי חלילה מדביקים את המשפחות שלהם, זה לא כמו הדבקה מסיבית בתוך מקום צפוף כמו בכיתה או בגן. וזו בעצם המטרה של הפעולה הזו. אני מזכיר לאלה שהצטרפו אלינו שאנחנו בדיון במכון למחקרי ביטחון לאומי, דיון משודר בלייב, שהכותרת שלו היא קורונה, ביטחון לאומי ודמוקרטיה, ואנחנו עם פרופסור גילי רגב יוחאי, מנהלת היחידה למניעה ובקרת זיהומים בבית החולים בשיבא. אז אולי כמה שאלות שקיבלנו מדף הפייסבוק והאם אפשר לענות עליהן. האם יש בישראל מספיק ציוד רפואי כדי להתמודד עם התיאור הזה שתיארת כאן? אני אגיד שבנקודה מסוימת, קודם כל בעולם כולו אין מספיק. ואנחנו התחלנו מהחוסר שלנו במסכות. המסכות כולם מיוצרות, והמסכות זה כלי מאוד מאוד חשוב לצוות הרפואי, הרבה פחות לציבור, כלומר כל ההסתובבות הזו, זה כן אולי מקום חשוב להגיד את זה, של ציבור, שאנחנו פחות בינתיים רואים את זה בארץ, אני מקווה שגם לא נראה, אבל בסין שכולם מסתובבים עם המסכות, אין בזה תועלת, מסכה שמישהו מסתובב איתה כל היום, היא בסופו של דבר נרטבת, היא רק יכולה אפילו להזיק, והמסכות חיוניות וחשובות ביותר לצוות הרפואי, כי הוא מטפל מול אותו מטופל שאולי מפריש את הווירוס, ולכן זה כן חשוב לצוות הרפואי. והמסכות האלה
רובן ככולן מיוצרות בסין. סין עצרה כמובן את ההספקה ואת הייצוא של הדברים האלה, ולכן נוצר חסר עולמי, וחלק מהמנגנונים היו איך אנחנו חוסכים בדבר הזה, איך אנחנו משמרים את זה בשביל רגע האמת, כשהתחלנו כבר באימונים ותרגולים הרבה קודם. וזה היה ממש חלק מהמדיניות של איך שניהלנו את זה בשביל לצמצם ולהשאיר. אני מקווה שעם הזמן אנחנו כרגע בהספקה שיש לנו משהו בין 3 ל-6 חודשים קדימה. אני מקווה שתוך כדי זה גם ייצרו עוד, ועוד פעם, אנחנו באמת עם החיסכון, על מנת שנעמוד בזה. אנחנו יודעים להגיד איך תשפיע ההתחממות באביב, בקיץ, על ההתפשטות הזאת שתיארת קודם? זו שאלה מצוינת. אני לא חושבת שיש לה תשובה עד הסוף. כנראה שהיא תעת קצת, אנחנו מאוד מקווים לפחות שהיא תעת. בדרך כלל פנדמיה, כשהיא בתחילת הדרך, זה לא מה שיעצור אותה. אבל זה בהחלט עשוי להאט ולהקל קצת. אז זה כן חשוב, ונקווה שאחת התיאוריות, אגב, שמדינות כמו סינגפור ותאילנד, שככה התחיל ופתאום נעצר, היא אולי הטמפרטורות השונות. אז יכול להיות שזה יהיה לטובתנו, אבל זה באמת הזמן יגיד. עוד שתי שאלות שקיבלנו, אחת פשוטה יחסית ואחת כנראה יותר מורכבת. לישראל יש שיתוף פעולה עם הגורמים הרפואיים בעולם שעוסקים בלחימה בנגיף הזה? כן, גם קולגות שלי, גם אנחנו בעצמנו יצרנו מהר מאוד, גם יש לנו כמובן את הקבוצה של הרופאים הישראלים שמטפלים בחולים, יש לנו וידאו קונפרנסז עם קבוצה מסינגפור שבאמת עשו שם כברת דרך ויש להם הרבה מאוד ניסיון. שני רופאים ישראלים שנסעו ליפן, אז נתנו לנו ואספו הרבה מאוד מידע משם ויש לנו קשר איתם. וגם כמובן עם קולגות בארצות הברית, יש לנו הרבה מאוד קשר, יש לנו וובינר גדול שהם בעצם רוצים ללמוד מאיתנו מה אנחנו עשינו ומה הסינגפורים, ואנחנו עושים משהו משותף ביום שני הקרוב. ושאלת השאלות, האם ההיערכות שלנו לא מוגזמת? זה אני חושבת שממש לא, היא לא מוגזמת לצערי. ואני מודה שהיו שלבים בהתחלה שהיה לי ברור שזה מה שצריך לעשות, וככה מדי פעם שאלתי את עצמי, אולי אנחנו מגזימים, אולי עוד נצחק על זה, על כמה התכוננו, לצערי הרב לא. תודה רבה לך. נעבור לפרופסור מנואל טרכטנברג מאוניברסיטת תל אביב, כלכלן, לשעבר יושב ראש הוועדה לתכנון ותקצוב של המועצה להשכלה גבוהה, חבר בוועד המנהל של המכון. איתך נרצה לברר איך משבר הקורונה משפיע וישפיע על כלכלת העולם ועל הכלכלה הישראלית. האם כל הכלכלות נכנסות למיתון עמוק? האם הגלובליזציה באופן שבו הכרנו אותה תימשך? טוב, אז כדי ללמוד על ההיבטים הכלכליים של המשבר הזה, וזה משבר ללא ספק חסר תקדים בהיקפו, צריך להבין איך העולם מתנהל מבחינה כלכלית עד כה, ומה המשבר הזה עשוי לעשות או עלול לעשות להתנהלות הזאת. אז הזכרת את הגלובליזציה. העשורים האחרונים אנחנו ראינו בעצם צמיחה כלכלית אדירה כמעט בכל העולם, חסרת תקדים לחלוטין, כמובן הדוגמה הבולטת ביותר זה סין, אבל לא רק, גם הודו וכדומה, שמונעת על ידי גלובליזציה. עכשיו, מה זה גלובליזציה? גלובליזציה זה בעצם תנועה, זרימה, עצומה של אנשים, של מכונות, של חומרי גלם, שרשרת האספקה, מה שנקרא, הכל זורם בכמויות אדירות, על פני כל הגלובוס. וראינו עוד תופעה, וזה היווצרות של מרכזים אורבניים עצומים של עשרות מיליוני איש, שנוהרים לשם מהספר, והמרכזים האורבניים האלה הופכים למטרופולינים צפופים ביותר. עכשיו תשים על זה את הקורונה. מה הווירוס הזה עושה? הרי הווירוס הזה, מתי הוא פורח? איפה? מה? איך הוא פועל? אז הוא קודם כל, אני קורא לו הנוסע הסמוי שמתלווה לכל נוסע שלוקח מטוס או נייה או מה לא. מה הוא אוהב כדי להתרבות? צפיפות, התקהלות, הרבה שבאים יחד. אז הסיבה שהמשבר הזה הרפואי בעיקרו פוגע כל כך בכלכלת העולם, ואנחנו לא ראינו את קצה הקרחון של הפגיעה הזאת, היא מכיוון שהוא חושף את נקודות התורפה של העולם, הגולם קם על יוצרו, הגלובליזציה, ממדי הגלובליזציה, הצמיחה, הצפיפות האורבנית וכל זה, הם בעצם הופכים לבעיה אדירה כשנוחת עליך וירוס שכזה. אז האם זה סוף העולם כמו שהכרנו אותו? לא סוף העולם כמו שהכרנו אותו, אבל
מכל משבר אפשר ללמוד, מכל משבר אפשר לצאת ממצב טוב יותר. וברור לחלוטין שמעבר לפגיעה במובנים של אובדן צמיחה והעתה כלכלית ופיתורים והבטלה וכל זה שנראה וכבר מתחיל לקרות, אין לי ספק שהמשבר הזה יגרום לשינוי בהתנהלות. אנחנו נראה הרבה פחות נסיעות וטיסות וכולי. גם בעוד שנה? גם בעוד שנה, דרך אגב, התהליך הזה התחיל קודם מסיבה אחרת. בגלל ההתחממות הגלובלית, אז אני לדוגמה, אוניברסיטאות באנגליה, לפני המשבר, לא היה קורונה, הם החליטו, בעצם המליצו וגם סגרו את הברז, על טיסות של אנשי סגל לכנסים בינלאומיים. אמרו, הרבה פחות, תעשו הרבה יותר בוובינארס וכו'. אוקיי? ויש בכלל תרומה עולמית לכיוון הזה. העניין של התופפות האורבנית, גם זה מתחילים לתת את הדעת שאפשר לתת לתהליכים האלה להמשיך הלאה. אז כשבאים ובוחנים את המשבר בארץ, אז מה אנחנו רואים? שאותם ענפים שהם תלויי ניידות, שבהם אתה מקבל אנשים ויש התקהלויות וכו', הם הענפים שנפגעים הרבה יותר, תעופה, בתיירות, בכל השירותים הנלווים, בכל אירועי התרבות, בספורט, הם הקף הראשון שנפגע. הקף השני זה כל אותם סקטורים שבהם נרשמים הרבה מאוד אנשים בבידוד, או שעכשיו בעקבות הסגירה של מערכת החינוך, הצטרכו להישאר בבית, עובדים צעירים יותר וכדומה, וזה הקף השני, זה הפגיעה ממה שאנחנו כלכלנים קוראים צד ההיצע, כן, צד הייצור, כן, ששם נראה את הפגיעה המתמשכת. הפגיעה הזאת יכולה לבוא לידי ביטוי באחוז אחד תוצר, וזה הרבה מאוד. אם המשבר, אם המהלך של המשבר הוא דומה למה שקורה בדרום קוריאה או בסין, לאמור, שתוך פרק זמן של כחודשיים, חודשיים וחצי, כן, אנחנו כבר בתהליך הסימפטוטי של ירידה. אז אולי, לא, כן. אולי אנחנו בעולם הביטחון הלאומי אוהבים, עושים הרבה שימוש בתרחישים. אולי כן. אנחנו יכולים לתאר פה איזה שני תרחישים מקוטבים, תרחיש, כן. כנראה הוא לא לגמרי אופטימי, אבל תרחיש קל יותר, משהו כמו שפעת פלוס, אז התרחיש ותרחיש חמור נכון. יותר. התרחיש הקל יותר, הוא אומר את הדבר הבא, נניח שבמהלך שלושה חודשים, כ5% של המועסקים בסקטור העסקי, כי זה הדבר החשוב מבחינת התוצר, נניח שהם מנוטרלים. 5% של המועסקים בסקטור הציבורי למשך 3 חודשים. התרגום של זה, זה בערך 0.7% תוצר. כלומר, בין 0.5% תוצר לאחוז תוצר. כלל עולמי? לא, אני מתקיים בארץ. אני מתקשר למדבר על הארץ. במספרים זה מדבר על כ130,000 עובדים, שהם מנוטרלים על פני 3 חודשים. לא אותם עובדים, אלא כל פעם אחרים. אוקיי? זה אופטימי. אם זה מה שקורה, אז הצמיחה במדינת ישראל בשנת 2020 תהיה לא 3%, אלא 2%. בסדר, יצאנו בזול. אם, לעומת זאת, התהליך הזה, המשבר הזה, נמשך 0.5 שנה, 6 חודשים, עם סדרי גודל כאלה, אז אנחנו כבר מדברים על 2% תוצר, כן? ואם השישה חודשים נוגעים ל10% של העובדים בסקטור העסקי, אז אתה בצרה גדולה, כי אז זה מינוס 2% נטו של התוצר. ואני רוצה להגיד שמדינת ישראל, גם ב-2009, כשהיה המשבר הגדול, נשקנו לאפס, אבל לא הייתה צמיחה שלילית. לא הייתה צמיחה שלילית. הפעם האחרונה שהייתה צמיחה שלילית ממשית, זה היה ב-70, בעצם, תראו איך אתה עושה את החשבון, בעקבות מלחמת יום הכיפורים. אז אני, אתה יודע, זה, לכן צריך להבין שפה האורך התקופה וכמה אנשים, עובדים, נפגעים כתוצאה מזה, זה קריטי. כשאתה מסתכל על השוק הגלובלי, איך שם אתה מצייר את התרחישים, הם דומים בשינויים במספרים או שהם שונים? אז יש דמיון רב... בכלל על הכלכלות ברחבי כן. העולם, במזרח, ארצות הברית. יש דמיון רב בין המדינות במהלך של המחלה, פרט לפרק. דבר אחד קריטי, וזה מתי מתחילים לפעול ובאיזה היקף, באיזה אגרסיביות. ופה סימן השאלה גדול ביותר זה לגבי ארצות הברית. בוא לא נשכח, זה המדינה הכלכלה הכי גדולה בעולם.
שם התחילו הכי מאוחר לזהות, לטפל, ולא ברור גם כיום אם יש להם את הכלים כדי לטפל בזה בצורה מספיק אגרסיבית, כדי שלא יצא מכלל שליטה, לא כמו איטליה, אבל לא רחוק מזה. ואם זה קורה, אז זה הופך לבעיה הרבה יותר גדולה גם לנו לכל אחד, בגלל ההשפעות הלוואי של האטה כלכלית או צמיחה שלילית בארצות הברית על יתר העולם. זה בעיניי האיום הכי גדול לכלכלה, גם שלנו, ולא כל דבר אחר. סין התחילה להתאושש, גם מבחינה כלכלית, כל הזמן זורמים נתונים, אז קשה, אתה יודע, לאתר מהו הנתון הנכון, אבל לא משם תצא הרע, אלא העלולה לצאת מארצות הברית. יש מגזרים, הזכרת חלק מהם, יש מגזרים שאתה חושב שלא יצליחו להתאושש מהמשבר הזה? הבעיה הגדולה... בארץ ובעולם. כן, הבעיה הגדולה בארץ זה עם סקטור התיירות, בגלל שיקח הרבה זמן, הרי כדי שתהיה תיירות בסדרי גודל, לא רק המגפה צריכה להיפסק, אלא האמון צריך לחזור, וגם הצרכן בכל מקום בעולם, הוא בסופו של דבר ממוצע, יהיה במצב כלכלי פחות טוב, בדבר המיידי שהולך זה הלוקסוס, זה הנסיעות האלו וכו'. עכשיו, מה שקורה בארץ, הרי התיירות בשנתיים שלוש האחרונות, גדלה בצורה אקספוננציאלית. ואז יש הרבה מאוד עובדים בתוך זה, והשקעות וכו' וכו'. אלה לא ישרדו חלק ניכר מהעסקים, כי אתה יודע, אתה יכול לעזור לחודש, חודשיים, שלושה חודשים, כן, לתת להם קווי אשראי וכו', אבל בסוף, אם הדבר לא מתאושש, הענף לא מתאושש, לא תוכל להחזיק אותם. אז זו בעיה מאוד מאוד גדולה בארץ. התעופה, אנחנו רואים מה שקוראים אלעל. עכשיו, יש לזה, אתם תדברו על זה, אני מניח, חשיבות אסטרטגית. מדינת ישראל לא יכולה להישאר בלי חברת תעופה שיכולה לתפקד גם בעיתות משבר אחר. ולכן שם אני רואה בעיה מאוד גדולה שהממשלה תידרש לה. אבל תרשה לי להוסיף מילה אחת. מה שייחודי לרעה במדינת ישראל, זה הצירוף בין משבר הקורונה לבין משבר פוליטי חסר תקדים. עכשיו, זה בא לידי ביטוי מאוד מוחשי בעובדה שלמדינת ישראל אין תקציב מדינה, זה שנה ורבע. במדינת ישראל הכנסת לא חוקקה חוק אחד שנה ורבע. יש הרמה של סוגיות כלכליות חברתיות שנערמו על השולחן של מקבלי ההחלטות, וזה לא קורה. אז כשאתה צריך בו בזמן להתמודד עם משבר פוליטי כל כך עמוק, ועם משבר עולמי שגם משפיע עליך באותה מידה, משבר כלכלי ואחר, זה קטלני. וזו הדאגה הגדולה ביותר. אז אולי נחבר את זה להמשך הדיון שלנו על ענייני הביטחון הלאומי, כשאתה מסתכל על איכשהו ייפטר המשבר הפוליטי, יהיה תקציב. איך תהיה הקצאת המשאבים בתוך התקציב הזה? אנחנו, הרמטכ"ל הניע תוכנית חומש חדשה, תנופה, והיא זקוקה למשאבים. איך ייראה תקציב הביטחון אחרי המשבר הזה ביחס לתקציבי הבריאות, החינוך או המגזרים האחרים? אני רוצה להוסיף למה שאמרתי קודם, שעוד נתון פתיחה למשבר הקורונה, קשה ביותר זה הגירעון שכבר היה. מדינת ישראל רשמה לעצמה הישג שלילי של גירעון של יותר מ-4% תוצר, יש אומרים שיגיע ל-5%, כן, בעת שנוחתת עלינו מגפת הקורונה. עכשיו, בתנאי פתיחה כאלה, כן, אז הידיים שלך די כבולות, כי אתה צריך בו בזמן, כן, לתת מענה מיידי לקורונה ולהתמודד עם הסוגיות האחרות כפי שציינת. יש את התרש של צהל, שזה דבר היום ונורא, שלא, בכלל לא נדון בשום מסגרת ממשלתית, כן, כבר כמה, חצי שנה ויותר שהדבר הזה מונח על השולחן. יש את הסכמי שכר גדולים, רופאים, אחיות ואחרים שפג תוקפם עוד מעט וצריך לדון בהם. עכשיו, מה הולך לקרות? מכיוון שאין לך שוליים לתמרן, אז תהיה מדיניות של כיבוי שריפות.
ולכן ההתמודדות עם בעיות היסוד של מדינת ישראל, שהיו בפתח כבר, אתה יודע, לפני שנה בשנתיים, בתחום הבריאות, ללא הקורונה, בתחום החינוך, ללא השבטה הזאת, וכו' וכו', זה לא יקרה בטווח הקצר. עכשיו, מכיוון שאתה צריך לעשות תקציב, עכשיו כמעט בדיעבד על 2020, ותקציב ל-2021, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו שוב פעם, שהשנתיים שכוללות את 2021, המצב הכלכלי במדינת ישראל לא תהיה התמודדות איתו בצורה יסודית כפי שאנחנו צריכים. זו הדאגה הגדולה ביותר שלי, לא היכולת שלנו להתמודד עם משבר הקורונה. תודה רבה. אנחנו בדיון במכון למחקרי ביטחון לאומי, דיון משודר בלייב בנושא קורונה, ביטחון לאומי ודמוקרטיה. אני עובר אליך, אסף אוריון, תת אלוף במילואים, לשעבר ראש החטיבה האסטרטגית בצה"ל, כיום חוקר בכיר במכון ומי שאחראי במכון בין השאר על מחקר המערכת הבינלאומית. אני חושב שהשאלה שעולה מהדיון הזה היא כיצד תראה המערכת הבינלאומית במהלך המשבר, בסיומו, בדגש כמובן על ההשלכות על ישראל. אנחנו מתארים בדרך כלל, או תיארנו בפתח המשבר הזה את המערכת הבינלאומית כנמצאת בתחרות רב-ממדית, בקשיי תפקוד, איך הדברים האלה מתבטאים במשבר. היום זה יום מעניין בהקשר הזה, לאחר כמה ימים של הכחשה, טראמפ מכיר עליה כנראה לראשונה בחומרת המגפה, עצר טיסות מ-20 ומשהו מדינות אירופאיות, קרא באופן נדיר לאחדות, ליגת ה-NBA ישתה את פעולתה לאחר ש... שחקן מהיוטה ג'אז חלה, תום הנקס נדבק באוסטרליה. מהצד השני נראה שסין, שבה הכל התחיל, חוגגת איזשהו ניצחון על הקורונה. הנשיא ביקר במוקד ההתפרצות, מספר החולים, לפחות לפי הפרסומים, ממשיך לצנוח, בתי החולים הזמנים שהוקמו במיוחד נסגרו, אז איך נראית ואיך תראה המערכת הבינלאומית? טוב, לפני שמתחילים לדבר על הפציינטים, אני חושב שחשוב להקדיש קצת זמן להבנת מבנה הבעיה. אנחנו מספר חודשים אחרי תחילת ההתפרצות, אבל עוד לא הגענו לשיא, זאת אומרת שהתופעה העיקרית היא ודאות. שמענו את זה גם בתחום הרפואי וגם בתחום הכלכלי. חשוב שנבחין בין עובדות, מידע, תפיסות ותודעה והתנהגויות. עכשיו, המידע שאנחנו שומעים... עובדות זה תפיסה קצת מיושנת של ה... מה לעשות? המידע שאנחנו... עובדות. או הדברים שאנחנו שומעים בתור עובדות, בכלל לא בהכרח משקפים את המציאות. או כי לא דוגמים נכון, או כי לא יודעים, או כי לא יודעים לחבר את הקצוות, או כי המידע לא נוח, אז הוא עובר מניפולציה. זאת אומרת, הבסיס לקבלת ההחלטות, קודם כל, הוא בסיס רעוע. צריך להגיד שהתודעה היא יותר חשובה מהעובדות והמידע מבחינת עיצוב ההתנהגויות, וחלק לא קטן מההשפעות ששמענו הם לא השפעות המחלה, הם השפעות התגובות למחלה. המדיניות שננקטת, התגובות של האנשים, מרידת ביקושים, מצב רוח צרכני וכדומה. זו תופעה בינתחומית והיא מורכבת. זאת אומרת שכל תחום משפיע על הבא. אנחנו מתחילים באיזו תופעה ביולוגית, משפיעה על רפואה אנושית, משפיעה על התנהגויות, על כלכלה, על פוליטיקה, על חברה, על הרבה מאוד דברים. וכמו שפרופסור טרכטנברג אמר, את גל הניפוץ רואים לאורך שרשראות והרשתות שמרכיבות את העולם המודרני. עוד לא ראינו את שיא העניין גם כי התחבר פה גל ניפוץ לגל ניפוץ, נכנס משבר נפט. שהתחיל אולי משיקולי קורונה וירידה בביקושים הסינים, אבל משם התפתח למריבה סעודית-רוסית על מחירים וכמויות, וזה גורר תגובה בשווקים וכדומה. אז כשמסתכלים על הבעיה הזאת אומרים, ברגע שהמשבר הזה מופיע, הוא מציב מבחן לכל מדינה, מבחן לכל מעצמה, וגם תחרות על ההתמודדות של המעצמות, איך הם לוקחות את הסיבוב הזה, מה העוצמה שלהם, עד כמה הן גמישות, עד כמה הן משילות, האם המשילות שלהן מגיעה לקצה או שזה הופך לחללים של משילות, האם המדיניות היא חכמה, מה סדר העדיפויות, מה איכות ההתארגנות והקצב שלה, מה איכות מערכת הבריאות, ציבורית, פרטית, מופרטת, שלטון מרכזי, שלטון מחוזי, שלטון מדינתי, ובסוף יש פה אפילו תחרות בין אידיאולוגיות ושיטת ממשל,
הסמכותנות הסינית ולצורך העניין העולם החופשי מהמערב. ופה אפשר להגיד כך, קודם כל כל מדינה, כמו שאמר טולסטוי, הוא מללה לפי דרכה. הן שונות אחת מהשנייה. אם אפשר להעלות את השקף הזה של פירמידות הגילאים, איטליה סובלת כפירמידת הגיל שעמותה בצורה קשה מאוד לאוכלוסייה מבוגרת. האוכלוסיות האחרות, גם לסין יש בעיית גילאים, עקב מדיניות הילד האחד ודברים אחרים, ובסוף צריך להסתכל איך המדינות בוחרות את נקודות העבודה שלהם בניסיון לאזן בין שיקולי בריאות, כלכלה, חירויות ופוליטיקה. וכל אחת פה בוחרת נקודת עבודה אחרת, ועכשיו נעבור לדברים עצמם. סין התחילה ראשונה, כי זה התפרץ אצלה, היא זיהתה קצת מאוחר, אולי גם היו שם אירועי הסתרה משיקולים פנים מפלגתיים, במערכת שהיא מוכוונת הצלחות, לא נעים לדווח על כישלונות, ומרגע שזרחה הכרה שזאת הבעיה, בסך הכל רואים תגובה ריכוזית, חזקה מאוד, עם יכולות ביצוע חסרות תקדים. כאילו מי עוד כמו סין יכול להקים בית חולים בקצב כזה, לסגור ערים, לעצור תנועות, לשתק כלכלה, וזה כמובן על חשבון גם הכלכלה וגם החירויות. סגר מאוד נרחב, יישומי פיקוח טכנולוגי ברמה של זיהוי פנים, ביג דאטה ובינה מלאכותית, עד היכולת להגיד מי ישב ליד מי, באיזה קרון רכבת, מתי. השיטה בסך הכל של מדינת המפלגה המפוקחת עובדת היטב. עכשיו, בהנחה שהנתונים הם נכונים, ואני אומר את זה עם כוכבית, כי סין מתייחסת לממד המידע כממד תמרון, לא בטוח שזה נכון, אבל היא השתלטה על הבעיה, והיא פועלת לדומיננטיות בנרטיב. מה שהיא עכשיו משווקת, היה משבר, ממני תראו וכן תעשו, מצאנו את השיטה, עכשיו בואו ללמוד מסין. אגב, המודל הזה שאתה תיארת של אוטוקרטיה קפיטליסטית עם מנגנוני דיכוי ופיקוח משוכללים, הוא קוסם לכל מיני מדינות ושליטים בעולם, יכול להיות שהוא יותר יקסם, יותר יקסום אחרי המשבר הזה? מאוד אופנתי בהרבה מקרים להתחבר להצלחה הכלכלית של סין, ולהגיד אנחנו ניישם את המודל הסיני. האנשים האלה ממוקדים במילה מודל, וכדאי להתמקד במובן סיני. יש צירוף מאוד מיוחד של יכולות שמאפשר את הנס הזה, והוא בלתי שכפיל במקומות אחרים. זאת אומרת שמצרים כותבת אנחנו ניישם את המודל הסיני, צריך לזכור שמצרים היא לא סין, ולא ניכנס עכשיו לפירוט למה. אבל השורה התחתונה פה זה שסין כנראה אכן ספגה נזק משמעותי לכלכלה שלה, היא גם קודם התחילה להיעט בצמיחה מ6% כנראה לעבר החמישה, יהיו פה כנראה רבעון אבוד, כנראה שחלק משרשראות ההספקה יסיטו את עצמן, או אנשים יגידו אני לא רוצה להיות תלוי יותר מדי בסין, והייתה שנה די מאתגרת לסין, אבל כרגע היא נהנית מיתרון הראשוניות, נכנסה ראשונה להתהפכות, יצאה ראשונה ועכשיו מחלקת עצות. מסין לטראמפ? בארצות הברית, זה המבחן הראשון בעצם למנהיגותו של טראמפ, מין מגה קטרינה כזאת, אם נזכור את הסופה שפקדה את ניו אורלינס בשעתו, ודווקא במגרש הכי שהוא מקור הגאווה של טראמפ, אם רוצים, זה הכלכלה טמבל. מצד שני, היריב של טראמפ בסיבוב הזה, הוא יריב שלא ניתן להרתיע אותו, אי אפשר לנהל איתו אמון ולעשות את אומנות העסקה, והמענה הנדרש הוא מדעי מקצועי, ולא על ידי סגל שאחראי או שמונה משיקולי נאמנות. אז מה שראינו עד עכשיו זה התחלה של שעננות והכחשה, העדפת הכלכלה והבורסה, יקיצה מאוחרת, כמו תמיד כשמתעוררים על ההגה זה עם פאניקה, לא כל כך ברור מה התמונה בארצות הברית, כי מצב הגילוי שם הוא בלתי ברור לחלוטין. התגובה עכשיו היא מאוד נמרצת, כן? סגרו את הטיסות לאירופה, לא בטוח שזה אפקטיבי, בטוח שזה לא מתואם עם אירופה, כי אירופה כבר מוכה. מערכת הבריאות שעומד פה למבחן היא פרטית,
הביטוח שמה הוא חלקי, רשתות הביטחון החברתיות והכלכליות חלשות בארצות הברית, ועדיין זה מעצמה עם עוצמה משקית אדירה, ועם גמישות תרבותית של יזמות, המבחן בעצם יהיה ההתאוששות שלה והשפעה על הבחירות. אי אפשר עכשיו לעשות הצהרות, אי אפשר לעשות כנסי בחירות, ויכול להיות שהכלכלה או המחלה תפגע דווקא בבסיס התמיכה של טראמפ. ופה צריך לראות את הדמוגרפיה של המגפה ולראות מי ייפגע. אסף, כמה מילים על רוסיה, אירופה ומכאן למערכת הבינלאומית. רוסיה, אין מה לדאוג, שום דבר לא ידוע. יש להם מספר חולים בערך כמו שלנו. הם די קרובים לסין לפי מה שבדקתי במפה. והסיכון שהנתונים האלה נכונים, צריך להילקח בחשבון יחד עם מסורת ותרבות עמוקה של לוחמת מידע אסטרטגית בתור צורת התפקוד הראשונה של המשטר לדורותיו. על איכות מערכת הבריאות הרוסית לא ברור, הפגיעות של האוכלוסייה מן הסתם גבוהה, אבל זאת אומה קשוחה ושורדת, והם יודעים לעמוד בדברים שאומות אחרות לא יודעים. ומה עוד שלא ברור כמה המשטר באמת רגיש לסבל של האזרחים. הכלכלה מלכתחילה כשהיא נכנסת לסיבוב הזה היא די מעורערת, יש משבר הנפט. יכול להיות שיהיה פה פוטנציאל ערעור פנימי. צריך לזכור שפוטין הוא מנצל משברים סדרתי. הוא כבר עכשיו ניצל את היציאה לפרסומות של העולם כדי להבטיח לעצמו כהונה עד 2036. אני מזכיר לכם שבגבי העולם לכדורגל זה הזדמנות טובה להיכנס לגרוזיה, וכל פעם שהעולם עוסק במשהו אחר, רוסיה איפשהו מנצלת הזדמנות, צריך להיות פתוח להרפתקנות נוספת. בואו נקפוץ לתוצאות של התחרות הזאת. אני חושב שלמרות התחרות, במהי שיטת הממשל העדיפה, ארצות הברית או סין, לא יהיה פה נוקאוט. לא, כאילו ייקח עוד זמן להבין לאן זה הולך. יש פה, כמו שאומרים, עדיף להיות עשיר ובריא, יש פה יתרון לאומות הצעירות ולמעצמות החזקות. כלומר, אירופה שהיא העולם הישן, אבל גם היבשת היותר זקנה, כנראה תסבול יותר. כל המערכת תחזור בהדרגה לעצמה חלשה יותר, כלומר כל השחקנים יחזרו חלשים יותר. סביר מאוד שסדקים קיימים בכולן יתרחבו, ושמבנים ראויים יתרסקו ויקרסו. כלומר, בטווח הקצר אנחנו נראה המשכיות, ובטווח הבינוני יש פה פוטנציאל לתפניות. אני לא, כאילו, ניסיתי לחשוב על התרחיש הקיצוני, לא יודע אפילו איך להתחיל לחשוב על זה. זה מורכב מדי, אני לא, יש פה קוצר דמיון. סביר מאוד, והודיעו לנו כנראה הזדמנויות, סביר מאוד שהמערכת הבינלאומית תתכנס מאוד לתוך עצמה. מי שבונה על סיוע מעצמות לייצב את הסביבה וכדומה, שיעבור לג'וצ'ה, מה שהקוריאנים קוראים הסתמכות עצמית, עם כל מיני הפתעות שגופים רדיקליים יגידו, עכשיו ההזדמנות לעשות משהו ולרוץ קדימה. כלומר, הכל עדיין פתוח, כמו שאמרו בחידון התנ"ך. תודה אסף, אנחנו בדיון במכון למחקרי ביטחון לאומי, דיון משודר בלייב על קורונה, ביטחון לאומי ודמוקרטיה. סימה שיין, לשעבר ראש חטיבת המחקר במוסד, סגנית ראש המל"ל, המשנה למנכ"ל המשרד לעניינים אסטרטגיים. איתך נרצה לדבר על איראן ועל הצי הרדיקל אישי, בדגש על ההשלכות, על היציבות של המשטר האיראני, המדיניות האזורית, אולי אפילו סוגיית הגרעין. באיראן, לפחות עד הבוקר, 9,000 חולים, מעל 350 מתים, מה זה אומר לגבי יציבות המשטר והמדיניות של המשטר הזה? אני לא יכולה, שלום, אני לא יכולה להתאפק מלומר שלמרות כל מה ששמעתי לפני כן, אני לא מניחה שאמריקאים ירצו משטר סיני בארצות הברית, גם אם שם זה הכל עבד טוב. ועכשיו אני חוזרת לנושא. כן, אז עכשיו אני, עכשיו נעבור לנתוני האמת. אני אחזור לנושא שאכן שאלת אותי, ואיראן בפוקוס של הציר הרדיקלי, הציר השיעי, כמו שאנחנו קוראים. וגם הציבור, או לפחות אלה ששולחים לנו שאלות בדף הפייסבוק, שואלים איך זה יכול להיות שכל כך הרבה אנשים מצמרת המשטר נדבקו. נכון, נכון, נכון. אז אכן יש, הייתי אומרת, שני מאפיינים מרכזיים, אם אני צריכה לנסות לאפיין את מה שקרה מאז שהאיראנים הודו
בזה שיש מחלה ונדבקים ומתים, שני דברים עיקריים. אחד, זה באמת סדרי הגודל, במהירות רבה מאוד, סדרי הגודל הם גבוהים מאוד. יש להניח שהמספרים שמשרד הבריאות האיראני מדווח הם לא מדויקים, ועדיין המספרים של משרד הבריאות הם גבוהים מאוד. הזכרת 9,350, כנראה יותר, אנשים שנפטרו. הדבר השני שמאפיין את האירוע, והוא באמת שאלה נכונה של האנשים שפנו אלינו, זה הבכירים במערכת השלטון. אין לנו מקרה דומה כמו שאנחנו רואים היום באיראן. אני רק אתן 2-3 דוגמאות בשביל להבין. מתוך החברי, יש לנו 23-24 חברי פרלמנט שנדבקו, אחד חבר פרלמנט שזה אתה נבחר לפרלמנט, היו בפברואר, 21 בפברואר היו בחירות לפרלמנט, הוא נבחר לצערו, הוא כבר מת. זאת אומרת, האירוע של בפרלמנט הוא משמעותי. עכשיו אנחנו מסתכלים על שרים, שר התיירות, שר התעשייה, סגן שר הבריאות, שני סגנים של הנשיא, אחד היועצים הקרובים במעגל של הנשיא, של המנהיג. אנחנו רואים פה תופעה שאנחנו לא ראינו אותה בשום מקום אחר. היא נובעת, אני לא יודעת לתת לה הסבר מלא, אבל היא נובעת גם מהעובדה שלקח זמן עד שהם בכלל הודו שקורה משהו, והעניין הזה של התרבות הזאת של מתחבקים והקרבה, וגם יש פה אלמנט שאני רוצה לציין אותו, שאני חושבת שהוא מאוד ייחודי לאיראן, זה הסוגיה הדתית. קודם כל יש פה התנגשות באירוע הזה באיראן בין האידיאולוגיה, האידיאולוגיה הדתית במקרה הזה, לבין המציאות והצורך לטפל בה במהירות ובצעדים מאוד אגרסיביים ואולי לא פופולריים. לא מקרה שדווקא קום, העיר הכי קדושה לשיעים, ועם המסגדים הכי חשובים, שנותנים ברכה, אנשים רוצים לקבל ברכה, אז הם נוסעים למסגדים האלה בקום, זאת העיר שבה התחיל כל האירוע הזה. זה לקר, קודם כל הייתה התנגדות של בכלל אנשי הדת שיסגרו את העיר. הסגר לא היה מקובל בהתחלה. להפך, עודדו את האנשים לבוא למסגדים כדי לקבל ברכה וכדי להראות שהם לא מבועלים מהמחלה, אז הם גם התחילו לנשק קירות ודברים אחרים. זאת אומרת, הייתה פה, היה פה ניסיון ברור של האנשים, הייתי אומרת, האליטה הדתית, שגם כך נמצאת בירידה חמורה מאוד באיראן בעשור האחרון, להמשיך ולהחזיק את החשיבות של המקום הזה, וכמובן הכספים שישנם שם וכל הדברים שם מעבר לזה. אז יש פה באמת תופעה שהיא שונה ממה שראינו אחרת. המשטר בסכנה. ויש עוד דבר אחד שאני רק אגיד עוד מילה אחת, וזה כמה מקומות המחלה התחילה בגלל תיירים או כאלה איראנים. שסתם לסבר את האוזן, זה גם קנדה, וזה גם לבנון, וזה גם אפגניסטן, וזה גם האמירויות, וזה גם עיראק, וסוריה, ואומן. האיראנים, והשאלה האם זה הגיע מסין לאיראן, או איראנים שהיו בסין, או להפך, אנחנו עוד לא יודעים בוודאות. כן. המשטר בסכנה. ורצף של אירועים, זה המטוס, זה עכשיו הקורונה. אז קודם כל הקורונה תופסת את איראן במצב, אחד המצבים הכי קשים שלה. הרבה זמן דיברנו על איראן המצליחה והשיר, והציר השיעי והשר השיעי וכל הדברים המצליחים האלה. השנה, שנתיים האחרונות הן שנתיים גרועות ביותר לאיראן. זה מתחיל בשיטפונות אדירים שהיו באיראן שהמשטר לא ידע להתמודד איתם. זה אחר כך עובר להעלאת מחירי הדלק שכל הציבור יוצא החוצה, מפגין, הורגים אנשים במספרים שנעים בין 500 ל-1500 למגזימים כנראה. אבל לא ראינו תופעה כזאת קודם לכן שהמשטר הורג בכמויות כאלה. יש לנו את המטוס האוקראיני שלא רק שהפילו מטוס אזרחי שזה לא מתקבל על הדעת בשום קנה מידה, בתוך המטוס הזה היו 80 איראנים מיטב הנוער שלומד לדוקטורט בקנדה וכיוצא בזה. זאת אומרת, באמת יש פה הסבר. אז מצד אחד דברים קשים, מצד שני המשטר מכחיש אותם, מתנהל לא נכון, כל אמון הציבור שגם ככה הוא גרוע מאוד כלפי המשטר, חושב שהמשטר מרמה, שהמשטר מושחת, כל הדברים האלה נופל לתוך על הקרקע הזאת, ההכחשה של המטוס שהופל, ההכחשה של המחלה, כל הדברים האלה ביחד. עכשיו, השאלה הגדולה, האם המשטר כתוצאה מזה בסכנה? אז קודם כל אני אגיד את מה שאני תמיד אומרת, בתור מי שבמשך שנים עסקה בלצפות מה יהיה העתיד. אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים, אין לנו דרך למדוד את מידת האפקטיביות וההצבר של אוכלוסייה שממורמרת, כואבת, חסרת אמון, מאוכזבת,
כל המילים האפשריות, מתי המסה הזאת תתפוצץ בקנה מידה כזה, שהוא יהווה איום על המשטר. כי עד היום, ובעיקר הרי בסוף אנחנו גם צריכים להסתכל על העבר כדי ללמוד ממנו משהו, עד היום המשטר ידע להתמודד עם זה, ידע מהר מאוד להכיל את המהומות, ידע מהר מאוד להוציא כן, את האנשים. כן, אבל זה אתגר שזה... מסוג אחר. עכשיו, זה לא אתגר של מהומות. עכשיו, נוסף פה דבר שעוזר למשטר, הקורונה. אתה לא רוצה ללכת להפגנות עם אלפים ומאות כשיש קורונה. ולכן באופן פרדוקסלי, דווקא הדבר הזה הוא איזשהו מגן זמני וכזה, אבל הוא איזשהו מגן למשטר. שתי מילים על המדיניות האזורית ועל סוגיית הגרעין. יכול okay. להיות שפה הקורונה כן יכולה לעשות שינוי? או הסבר האירועים האלה קודם כל שהקורונה צריך, היא אחת מהם? צריך להגיד שבעניין האזורי, שהוא באמת אחד הנושאים המעניינים יותר, והוא גם מאוד רלוונטי לנו בהקשר של חיזבאללה ושל סוריה. קודם כל, אנחנו לא אני לא חושבת שהאינטרסים הבסיסיים של איראן באזור השתנו. איראן יש לה אינטרס, גם בחיזבאללה, גם בזה. זאת אומרת, לטווח ארוך האינטרסים לא השתנו. האם החיבור של המצב הזה, של המצוקה של המשטר, של חיסולו של סולימני, שהיה ארכיטקט של המדיניות האזורית, האם החיבור של הדברים האלה ביחד יביא לשינוי גדול? אני חושבת שהוא יביא לשינוי בקצב. הוא יביא להעתה, משלחות לא יישאו, אנשים לא יביא, זה, כל מיני דברים שאנחנו ביום יום, במטרה הסופית לא יהיה שינוי. אבל יש להניח שאכן זה ישפיע בטווח המיידי. איראן יותר לחיצה היום בעניין הגרעין. עכשיו תראה, עניין הגרעין גם כן, הרי הדברים הם לא, אנחנו אומרים שהצרות מגיעות בשלשות, אצל האיראנים זה מגיע ביותר משלשות, גם הנושא הגרעין נופל בתקופה לא טובה. יש פעם ראשונה דוח של הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית שאומר, איראן לא נותנת לנו להיכנס לשניים משלושה מקומות שחשודים שהיה שם חומר גרעיני. זה לא היה בעבר, וזה פלטפורמה שעל בסיסה אפשר להביא את איראן עוד פעם למועצת הביטחון ולהחזיר סנקציות וכל זה. האיראנים אומרים, אגב זה נכון שהחלק מהחומר הגיע מהארכיון שהמוסד הביא ארצה, והם אומרים זה הכל שקרים ודברים ש... ולכן אנחנו לא צריכים לענות על זה. אבל הם בוודאי במצוקה מאוד גדולה. עכשיו בתוך המצוקה הגדולה הזאת, שקודם לכן הם לא רצו לבוא לשיחות עם טראמפ, כי הם אמרו, אין לנו שום קלפים כדי לנהל איתו איזשהו מסע ומתן, אז במצב הנוכחי, קשה לי לראות את זה קורה. תודה רבה, סימה. אנחנו תכף נעשה הפסקה של כמה שניות להתחלף, אבל הגיעו כן שאלות אלייך, פרופסור גילי רגב יוחאי, מהקהל, אז תשובות מהירות, ככל שניתן לענות. מדוע לא לחייב להציב בחנויות בקבוק גדול של ג'ל לשטיפת ידיים, או כמה זמן... וכמה זמן עד להתפתחות חיסון נגד קורונה? אז מבחינת ג'ל או כל תכשיר לחיטוי ידיים, אני בהחלט ממליצה ורעיון מצוין בכל מקום שאפשר, גם בבית היום יש לנו, בדרך כלל זה היה לי רק בבית חולים, בהחלט מומלץ, זה כן. והשאלה השנייה הייתה... כמה זמן ייקח לפתח חיסון? שאלה מצוינת. הבעיה יותר מאשר עצם הפיתוח זה גם כל התהליכים של הבקרה, ושוב, להכניס חיסון זה להכניס תרופה שהיא לא רק לטפל, אני חושבת שהרבה יותר מוקדם תהיה תרופה שאפשר לטפל בחולים, כי שם אנחנו הרבה יותר החולים המאוד קשים, כשאין לנו מה לעשות אנחנו ניתן, ויש compassionate use ו... אבל לתת חיסון זה לתת לאנשים בריאים משהו שאתה חייב לבדוק אותו, ויש אמצעי בקרה, אז גם אם יצמצמו את זה, שזה יקרה לפני שנה, זה נראה לי דמיוני. להתפרצות של שנה הבאה. תודה רבה לכם, ניקח כמה שניות, נחליף פה את הצוות ונמשיך. שלום, חזרנו לדיון במכון למחקרי ביטחון לאומי בנושא קורונה, ביטחון לאומי ודמוקרטיה. אנחנו ממשיכים לכיוון המערכת האזורית, פלסטינים, סוריה, לבנון, תת אלוף במילואים אודי דקל, לשעבר ראש החטיבה לתכנון אסטרטגי, ראש החטיבה האסטרטגית במטכ"ל, וכיום מנהל המכון למחקרי ביטחון לאומי. לגבי הפלסטינים, יש פה נתונים על הידבקויות ברשות, אולי גם בעזה. יש פה אוסף של שאלות מדף הפייסבוק, האם השקט מול עזה קשור לקורונה, האם קיים שיתוף פעולה בין ישראל בנושא הקורונה עם הרשות הפלסטינית, איך ישראל צריכה להתמודד עם התפרצות המונית של קורונה בעזה וביהודה ושומרון, איך הקורונה משפיעה על יחסינו עם הפלסטינים בשתי הזירות.
אני יכול להגיד שלפחות מבחינת הנתונים שיש בידינו, ובכלל נשאלת שאלה כבר עלתה קודם לגבי אמינות הנתונים, אבל אני מעריך שאצל ברשות הפלסטינית הנתונים שלנו קצת יותר מדויקים, שיש 30 חולים במחלה, רובם נדבקו דרך אגב בבית לחם, בסיפור המפורסם שם במלון ומתיירים שביקרו במקום. גם הפלסטינים בעצם לקחו, הרשות הפלסטינית לקחה חלק גדול מההמלצות שלנו ומיישמת אותם בשטחי הרשות, כלומר אנשים בבידוד בבית וכל מיני מגבלות, אפילו מגבלות אפילו יותר חמורות ממה שאנחנו ניתנו עד עכשיו, של מצב חירום בשטחי הרשות, ביטול לימודים, כבר הם ביטלו גם הם וגם בעזה ביטלו את הלימודים קודם לכן, ביטול כמובן תיירות וביקורים חיצוניים, מונים מהאנשים שלהם לצאת את המדינה ובטח נסיעה לחול, סוגרים את הגשרים ואת המעבר בעצם לירדן, או מגבילים אותו מאוד לאנשים חוזרים ואנשים יוצאים, ובעצם מתמודדים עם האירוע הזה כדי לנסות להכיל אותו כמו בדומה מאוד למדינת ישראל. אני יכול להגיד פה משפט מאוד חשוב שצריך לזכור אותו, שלא תמיד ישראל זוכרת אותו, שזה אירוע שברור לנו מאוד כמה חשוב שתהיה רשות פלסטינית אחראית, יציבה ומתפקדת, שמסוגלת לשלוט באירוע כזה, כי אחרת שאם לא שולטים באירוע הזה, אז הכל יכול לזלוג לשטח שלנו. יש סוגיה, צעדים שאנחנו צריכים או יכולים לעשות כדי לשפר יש תיאום אדוק מאוד בינינו לבין הרשות הפלסטינית, באמצעות מתאם פעולות הממשלה בשטחים. יש צוות משותף שעובד ביחד. אנחנו מעבירים להם סיוע רפואי שנדרש, סיוע לבדיקות. כלומר, המערכת עובדת מאוד מתואם, בצורה יפה, וכמו שהיא יודעת לעסוק גם בעניינים ביטחוניים, היא גם בעניין הזה עובדת בתיאום נרחב. נקודה מאוד משמעותית, כמובן, מה תהיינה ההשלכות הכלכליות? כי הפלסטינים, נושא העבודה בישראל הוא נושא הכי מרכזי לכלכלה הפלסטינית, ובכלל הקשרים הכלכליים עם ישראל, הם לא יכולים להתקיים בלי הקשרים הללו. אנחנו מדברים על 120 אלף עובדים פלסטינים בישראל, מדי יום בישראל ובהתנחלויות, שכרגע פתחנו להם בחזרה את העבודה בישראל, למעט לאזור בית לחם. באזור בית לחם זה קרוב ל-13-15 אלף אנשים שאסורה הכניסה לתחומי מדינת ישראל. ולכלכלה הפלסטינית זה דבר סופר נדרש כדי להזיז את זה? את אייזנקוט, לאן? אוקיי, סליחה. יש פה פירוטכניקה קצת. העבודה בישראל זה דבר חיוני ביותר, כי בלי זה בעצם הכלכלה הפלסטינית תקרוס. נכון שהגורמים שעוזרים להם, גם בעיקר בקהילה הבינלאומית, כבר נערכו במידה כזאת או אחרת לבדוק משמעויות ומה צריך לעשות כדי לסייע להם, אבל אני חושב שמדינת ישראל צריכה לקחת בחשבון בשיקולים שלה איך היא מונעת משבר חמור בצד הפלסטיני כדי שאפשר יהיה לשלוט באירוע הזה. יש חשש אמיתי לקריסת הכלכלה של הרשות הפלסטינית? לא כרגע, אבל אם נגיע למצב של, אני לא יודע איך ציינת אותו, אני כבר לא זוכר איך קראת לזה, אבל אם נגיע למצב של מדינה במצור לאורך זמן, המצור הזה שיחול על הכניסה של פועלים פלסטינים לישראל ויעצור מאוד את העברת סחורות ושירותים בין שני הצדדים, זה יכול להביא לקריסה של הרשות הפלסטינית מבחינה כלכלית. עזה בצורה מאוד מעניינת בעצם מתפקדת גם כן על פי אותם קריטריונים. בכלל יש משהו מאוד מעניין בכל הסביבה שלנו, שכולם מסתכלים מה ישראל עושה ומנסים לחכות את צעדיה של ישראל. גם בעזה? גם בעזה. ובעזה לטענתם עכשיו חזרו עולי רגל ממכה דרך מצרים, הם בדקו אותם בכניסה, הם טוענים שלא נמצא אף אחד חולה, למרות זאת הם הכניסו את כולם לשבועיים של ריתוק בבית, כן? של בידוד בבית, והם שולטים במצב והם מאוד מתואמים גם איתנו וגם עם הרשות הפלסטינית כדי למנוע התפרצות של מגפה רחבה יותר בקרב האוכלוסייה. גם פה יש לנו סוגיה מאוד מעניינת, כי אנחנו לאחרונה אישרנו עלייה במספר הנכנסים מעזה לעבודה בישראל, בקטגוריה של אנשי עסקים, אבל זה בעצם פועלים, והשאלה אם אנחנו נאפשר את זה, כי זה שוב, זה חלק מהחמצן לחיים ברצועה, ולשמור על המצב רגוע. מה שברור מהאירוע הזה, שעכשיו כל שאר הדברים הם בחשיבות משנית, כלומר כולם ממוקדים בהתמודדות עם הקורונה,
ולכן אנחנו רואים תקופה יותר רגועה, אנחנו רואים פחות לחץ, פחות ניסיונות, אני לא בטוח שזה יחזיק לאורך זמן, אבל כל עוד המצב הוא כזה נשלט ופחות או יותר מיוצא וקיים שיתוף פעולה הדוק בינינו לבינם, יש פה הזדמנות לשמר יציבות בזמן יחסית יותר ממושך. לשאלה בדף הפייסבוק, האם השקט מול עזה קשור לקורונה? התשובה היא כנראה חיובית? התשובה היא חיובית, כולל כמובן ככל שנמשיך בהקלות. השקט בעזה מאוד מחובר להיקף ההקלות שאנחנו עושים כלפי הרצועה. אם ניכנס פתאום לפעילות של האנושים, מוכוונת דימויים ולא בהכרח מוכוונת את המטרה, כן, של למנוע את ה... אלא נראה שאנחנו שומרים על עצמנו ועל ידי זה שאנחנו מפעילים יותר ויותר הגבלות על הרצועה, ואני מעריך שהשקט לא יישמר ברמה שהוא כזה. בשתי מילים לפני שאנחנו עוברים למערכת הישראלית, במצב הזה יש גם הזדמנויות לישראל מול הפלסטינים? אני רוצה רגע שנייה אבל לדבר משהו באזורי, כי יש לי מספר תובנות לגבי המערכת האזורית, כי הזכרנו אותה במילה אחת. פה יש תופעה מאוד מעניינת שאנחנו רואים אותה גם ברשתות החברתיות, כן, במזרח התיכון, שבעצם הציבורים אומרים, הרי המנהיגים שלנו לא אכפת להם שנמות, מה שאכפת להם שהכל יהיה יציב. כלומר, אם אצלנו אנחנו מדברים שאנחנו מוכנים להקפיא עבור החיים את הכלכלה, שם זה לא התפיסה. התפיסה שלא מקפיאים עבור החיים את הכלכלה. אפשר להקפיא את החיים, אבל צריך לשמור על היציבות. כלומר, הדבר הראשון זה לשמור על היציבות. וככה מתנהגים המנהיגות, כן, בסביבה שלנו, והציבורים מבינים את זה והם מתלוננים על זה. לכן הציבורים, דרך אגב, בחלק מהמדינות, שזה פשוט מדהים, הם מכילים על עצמם מגבלות, הם מסתכלים עלינו. כלומר, גם בלבנון וגם בסוריה וגם בירדן ובמקומות האלה הם מסתכלים על ישראל ומנסים לחכות את ההתנהגות הישראלית כדי לנסות למתן את המשמעות. בלבנון למשל היה סיפור מדהים, שהאוכלוסייה לחצה נגד הטיסות בין איראן ללבנון, וחיזבאללה לא אפשר את הפסקת הטיסות עד שצמרת חיזבאללה נפגעה גם כן מהקורונה. עכשיו יש שמועות לגבי נסראללה, אם זה נכון או לא נכון, אני לא לגמרי בטוח, אבל צמרת שם שהייתה באיראן, ואיראנים שביקרו בלבנון גרמו להתפרצות המגפה שם. כלומר, ואז הם סגרו את הטיסות. דרך אגב, אנחנו רואים בסוריה, שסוריה החליטה לא לדווח, יש הנחיה מאוד מפורשת של אסד לא לדווח על מה שקורה, שבאים הרבה דיווחים מתוך השטח של הרבה גורמים שנפגעו כן, בנגיף, ובעיקר זה באזורים שבהם פועלות המיליציות השיעיות, ששם יש דיווחים גם על הרבה הרוגים, כלומר, אפשר להגיד פה משהו שאיראן הביאה את הקורונה לציר השיעי. היא הביאה אותו לאורך כל הציר השיעי, כולל עיראק, סוריה ולבנון, מי שרצה אותם קיבל אותם על שני הממדים שלהם. תודה, אודי. אנחנו נעבור לדיון על ישראל, על ההשלכות על ישראל, על המערכת הפוליטית, על הצבא, על קבלת ההחלטות. נמצאים איתנו אלוף משנה עורכת הדין פנינה שרבית ברוך, לשעבר ראש מחלקת הדין הבינלאומי בפרקליטות, כיום חוקרת בחירה במכון, ועטילה שומפלבי, כתב, פרשן פוליטי באתר ויינט, חוקר במכון. נתחיל אולי איתך, פנינה, איזה תרחישים נתן כל מה ששמענו פה? על הרפואה ועל הכלכלה ועל העולם ועל המערכת האזורית, איזה תרחישים את יכולה לתאר למערכת הישראלית? אז אני חושבת שהשאלה העיקרית שוב, התרחישים, האם זה יחמיר, האם זה יעצור בקיץ, האם קטונתי, ודאי אם המומחים לא יודעים אז גם אנחנו לא יודעים. אני חושבת שהשאלה יותר היא הצעדים ואיך המדינה תתנהל או במשבר. כשיש שני בעצם, או שתי דרכי פעולה עיקריות, אחת זה, בוא נגיד, מדינה בעוצר, כן? מדינה בבידוד, כרגע אנחנו עדיין לא שם, אבל זה כיוון מסוים. זאת אומרת, כמו איטליה הגבלות, היום. כמו איטליה היום. השנייה היא מדינה שמתמודדת עם המחלה, אבל ממשיכה לתפקד. עכשיו, כל הזמן נמצאים באיזושהי מטוטלת בין שני הקצוות האלה, כאשר באופן גס אפשר לומר, הראשון הוא יותר טוב מבחינת בריאות ופחות טוב לכלכלה, השני יותר טוב לכלכלה ופחות טוב לבריאות. אבל יש פה עוד מאפיינים, כי גם בסופו של דבר, אם הכלכלה מאוד נפגעת, בסופו של דבר זה גם פוגע גם בבריאות או בחיים, זאת אומרת, בעוד כל מיני היבטים. אז אם מתחילים להסתכל על התמונה בצורה יותר כוללת, אז אני חושבת שכל הזמן המבחן, וזה מה ש...
הממשלה צריכה לעשות, זה בעצם כל הזמן לשים את את הוקטורים שמושכים לכל אחד מהכיוונים האלה, וכל הזמן לבחון מתי צריך לעבור, להגביר את הבידוד, לצאת החוצה. אני חושבת שאחד האלמנטים המאוד רלוונטיים, במיוחד אם מסתכלים על מודל הדרום קוריאני, זה התרחבות והפצה יותר נרחבת ויותר קלה של הבדיקות. שאלתי אגב את פרופסור גילי רגע מיוחאי, אחרי שהיא הלכה, לי הייתה שאלה מהקהל גם, איפה זה עומד? האם אנחנו נגיע למצב שאין לנו בדיקות, כן, בדיקות כמו משטח גרון שאפשר היום לעשות בבית ואתה מקבל את התוצאה? היא אומרת שזה בהחלט אחד הכיוונים שכן יש בו התקדמויות, ואני חושבת שברגע שנגיע למצב שאפשר יהיה לעשות את הבדיקות בצורה הרבה יותר מהירה, זולה, אפשר יהיה לעשות כבר את ההתייחסות להרבה יותר פרטנית, לפי המצב של הבן אדם, פחות או יותר זה המודל של קוריאה, ואני חושבת שהמודל הזה הוא יאפשר למתן חלק מהנזקים הכלכליים. שוב, יש ענפים, התיירות, מה שהוצג כאן קודם, האירועים, ענפים שהפגיעה בהם היא מאוד גדולה, אבל לפחות את העניין הזה של הנגישות והאפשרות להמשיך להתנהל בעבודה. והדבר הנוסף מבחינת הביטחון והצבא, אני חושבת ששוב, כרגע אני יודעת שהצבא מאוד מחמיר את כל העניין של הכניסה לבסיסים ומטיל כל מיני הגבלות. אני אישית נאלצת לוותר על הטקס של הבת שלי השבוע כי הוא יהיה סגור לקהל בעיר הבאדים. אני חושבת ששוב, הנושא של הצבא, אחד הדברים בינתיים, שוב, איזשהו שינוי, שהמגיפה הזאת לא באמת פוגעת בצעירים הבריאים. כן? היא פוגעת בעיקר בקשישים או מבוגרים ובעלי מחלות רקע. לכן החשש הוא יותר של הצבא כגורם להתפשטות המגיפה, מאשר שהצבא עצמו לא יוכל לתפקד. תכף נשאל את גדי איזנקוט ואת עמוס ידין, איך משפיעה כן. הקורונה על מוכנות הביטחונית כן, שלנו. אז ההשפעה הגדולה פה בעניין הזה, אני חושבת תהיה דרך ההיבט של התקציב, ואני מניחה שהם יתייחסו לזה, לאור מה שגם אמר פרופסור טרכטנברג. אז אני חושבת כמה נקודות כן של הזדמנויות, אם אני בכל זאת יכולה לראות, אז קודם כל אני חושבת שהזדמנות אחת שאני רואה, זה שיש פה איזושהי הסתה של תשומת לב למצבה של מערכת הבריאות. ואם זה דבר שכל הזמן נטמע ולא הייתה לו התייחסות רצינית, אם בעקבות זה יהיה תוספת של תקנים ותוספת של מיטות, אז הרווחנו משהו. אני חושבת שיש לנו עניין של ההתייחסות, יש כאן איזשהם מודלים שצריך לשקול אותם של שימוש יותר בחברה האזרחית, במודלים הקהילתיים, רואים את זה כל אחד בקהילה שלו. אני חושבת שהרבה שכונות והרבה יישובים, אני חושבת שזה איזשהו מודל שהוא רלוונטי להשתמש גם בשלטון המקומי, בקהילות, בחברה האזרחית, שיכול להיות רלוונטי גם למצב, אם יהיה חירום, מצב חירום ביטחוני. זאת אומרת, יש פה איזשהו סוג של אימון על רטוב למצב של חירום ביטחוני, גם בהיבט הזה, גם בהיבט של כל הלמידה מרחוק, עבודה מרחוק. זה אנלוגיה מעניינת מהמשבר הבריאותי הזה למשבר ביטחוני. אז אנחנו, אפשר יהיה להסיק לקחים בעניין הזה. והנקודה האחרונה רק באמת שאנחנו לא הגענו לשם, וזה איזשהו חשש שאלה, האם זה יהיה איזשהו תירוץ לחדירה יותר גדולה לפרטיות, מעקבים יותר צמודים אחרי אנשים אם הדבר הזה יתגבר, שזה איזשהו חשש מסוים, שלא נפתח פה איזה פתח ונהפוך להיות באמת עם הרבה פחות פרטיות כמו בסין. תודה פנינה. עטילה, כבר דובר על זה שהמשבר הבריאותי הזה פוגש גם משבר פוליטי. מה עושה המשבר הבריאותי? התפרצות נגיף הקורונה למשבר הפוליטי בישראל, ולאן המערכת הפוליטית הישראלית הולכת בצל המשבר? כרגע זה מוקדם עדיין לומר, כלומר אנחנו נמצאים שבוע, ממש שבוע ויומיים אחרי הבחירות, ונדמה כאילו שהמערכת הפוליטית בכלל זזה הצידה. זאת אומרת, מדברים על פוליטיקה, אבל עד עכשיו אף אחד, למעט בודדים, ממש דיברו על, לא דיברו על ממשלת אחדות. פתאום, ממש בשעות האחרונות, זה נהיה מין סוג של רבע בונטון, זה עדיין לא שלם, זה עדיין לא שם. האנשים שמקרים עדיין את דפי המסרים של ראש הממשלה, למשל, השרים וחברי הכנסת, הם לא מדברים עדיין על ממשלת אחדות כאופציה רצינית. זאת אומרת, בכל רעיון שאתה שואל אותם, הם מתקשים אפילו להוציא את שתי המילים האלה מן הפה, משום שההנחיה מלמעלה היא, אל תדברו על זה. בראייתך, סבירות של ממשלת אחדות
חירום, אז זהו, אז עכשיו הוסיפו את המילה חירום. זה נהיה מאוד טרנדי להגיד חירום, צו השעה, צו 8, כל מיני ביטויים כאלה שנותנים את התחושה כאילו ישראל נכנסה לאיזושהי מלחמה. אני לא בטוח שראש הממשלה נמצא עדיין בנקודה הזו. כרגע בכחול לבן מדברים על ממשלת אחדות בין היתר כדי לנסות אולי להכין את הקרקע תודעתית בציבור הרחב שהם הולכים למהלך שהוא בכלל ממשלה צרה עם המשותפת. ראש הממשלה עוד לא נתן הוראה לדבר על ממשלת אחדות, ממשלת חירום. מי כן מדבר על זה? אותם אנשים שנקראו למבוי סתום פוליטי. צבי האוזר, יועז הנדל, זה מכחול לבן, ועכשיו גדעון סער שדיבר על ממשלת אחדות גם בפעם הקודמת, גם הוא מתחיל לדבר. אלה עדיין קולות יחסית חלשים מאוד. המערכת הפוליטית נמצאת כרגע בסוג של בלגן סביב הקורונה. ראש הממשלה, אני חייב לומר, מנהל את זה כאילו הוא שם הצידה את הפוליטיקה. הוא לא מתעסק עם זה, הוא שולח את אנשיו. לפני 5 ימים הוא כן דיבר פוליטיקה, אבל נדמה לי שהוא הבין ברמה הפסיכולוגית וגם הפוליטית, ויש לו חושים מאוד מאוד טובים, שכשהוא נעמד מדי ערב, כמו במלחמה אגב, צוק איתן ודוגמאות נוספות, מול המצלמות, הוא מנהל את המערכה הזו, וזה נותן לו את ההילה הזו של המנהיג, שבעצם אי אפשר להזיז. גם אם יהיה מהלך של ממשלת אחדות או ממשלת חירום, איתי, ברור לחלוטי שנתניהו יאמר, רבותיי, אני כבר בפרונט, אני כבר בחזית, אני הגנרל, הפילד מרשל שנמצא שם, הרי לא תחליפו אותי עכשיו, ובני גנץ יתחיל ללמוד את המערך הזה, של המשבר הגדול הזה, אני המוביל. יש פה המון היבטים פוליטיים גם במאבק הזה. מבין כל האפשרויות האלה, אם אתה צריך להעריך מה היא האפשרות הסבירה יותר, או מה התרחיש הסביר יותר לימים הקרובים? מוקדם מאוד, בוא נראה לאן זה הולך הסיפור הזה של הקורונה. קודם כל, רק בשבוע הבא, ביום שני נדמה לי, הנשיא יטיל על מישהו, או על נתניהו, או על גנץ, את מלאכת הרכבת הממשלה, לסיבוב ראשון, 28 יום, ולאחר מכן לשני, עוד 28 יום. יש עוד הרבה מאוד זמן. כל השחקנים במשחק הזה מדברים על זמן. הזמן חייב לעשות את שלו. בכחול הרבה מקווים שהאוזר והנדל יחזרו בהם ויבינו שנתניהו לא מעוניין בממשלת אחדות וכו' וכו', ואז לא תהיה להם, אלא לתת להם יד אולי לממשלת מיעוט בתמיכת המשותפת. ונתניהו מצד שני אומר, אני מרוויח כרגע נקודות גם מן המשבר הרחב הזה של הקורונה, ולכן עוד מוקדם בכלל להכריע לאן זה הולך. המערכת ממש עוד לא בשלה להכרעות בנוגע לממשלה הבא. תודה רבה, עטילה. אנחנו עוברים לדיון במערכת הביטחונית הישראלית ולשלב הסיכומים. איתנו רב אלוף במילואים גדי אייזנקוט, לשעבר רמטכ"ל, כיום עמית מחקר בכיר במכון, ואלוף במילואים עמוס ידלין, לשעבר ראש אמ"ן, מפקד המכללות הצבאיות וכיום ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי. אנחנו הערכנו בתחילת השנה שהאזור הזה נמצא על סף הסלמה, ונראה שההערכה הזאת מחייבת אולי דיון מחודש נוכח מה ששמענו פה על רקע משבר הקורונה. אנחנו כנראה בשנת קורונה שבה השחקנים מתעסקים, לפחות בטווח הזמן הקרוב, בעיקר בעצמם. יכולה להיות אולי אפשרות של החצנת המשבר הפנימי הזה החוצה, ואז חזרנו לעניין ההסלמה. אנחנו נרצה לשמוע מה אתם חושבים על ההשלכות על תקציב הביטחון, על הסבירות לממש את תוכנית תנופה, ואיך בכלל נראית הסלמה ביטחונית, או יכולה להיראות הסלמה ביטחונית, בצל משבר הקורונה. נתחיל איתך, גדי. המציאות הביטחונית הייתה טעונה ומורכבת לפני פרוץ המגפה, וכך היא תהיה גם בעתיד הקרוב, למרות שיש כרגע לכולם אויב משותף, קורונה. השאלה כיצד האיראנים ינהגו, האם הם ימשיכו את המאמץ שלהם להתבססות בסוריה. שאלה כיצד ארגון חיזבאללה ינהג, האם הוא ימשיך את המאמצים להעביר יכולות, קיטים, כדי לבנות יכולת דיוק. השאלה כיצד ינהג הנהגת החמאס בעזה, היא תפעל לייצב את המצב או שהמצב יכול לצאת משליטה. המשך המאמצים לטרור ביהודה ושומרון שהם לא מוכוונים, אלא הם טרור יחידים, וזה מתקיים כל יום מימות השנה, וגם אתמול וגם בימים האחרונים, כשיש מאפיין נוסף במזרח התיכון, מעבר למורכבות והצפיפות של רצועת עזה, שהיא מאתר מאוד בעייתי אל מול תרחישים של מגפה, צריך לזכור שהיום במזרח התיכון יש מיליוני פליטים, גם בסוריה וגם בירדן וגם בלבנון, שהם מאתר להתפרצות ול
אפשרות של משבר הומניטרי עמוק. האתגרים הביטחוניים יימשכו, הצורך לקיים מאמצי הגנה ולצורך לקיים מאמצי התקפה אל מול פעילויות כדי לממש את האינטרס העליון של הגנה על האינטרסים הביטחוניים ושמירה על ריבונות המדינה ולספק ביטחון ותחושת ביטחון שלתוך זה נכנס המשבר הזה שלמערכת הביטחון יש יכולת משמעותית מאוד למצבי חירום ולבמידה ותהיה הקצנה והסלמה ולא יהיה התרחיש הסביר חמור אלא תרחיש חמור יותר ממה שמתרחש איפה כרגע. בכל זאת אבל יש לקורונה השפעה על צהל למשל או על היכולת שלו לטפל במערכת האיומים הזאת שאתה תיאר ראשית לשמור על בריאות החיילים לראות שהמערכת הצבאית היא מערכת בריאה ומתפקדת עם חיילים וסדרת פיקוד שיודעת לתת מענה ולהגן על המדינה ולהמשיך לממש את משימות ההגנה ומשימות ההתקפה. והמרכיב השני זה לתרום ולתמוך במערכת האזרחית במצבי קיצון, וראינו את זה באירועי שלג, באירועי שריפה ובאירועים הרבה פחות קיצוניים שנדרשת היכולת של מערכת הביטחון כדי לתת תשובה. המרכיב השני הוא מרכיב המוכנות ובניין הכוח. לשנת 2020 יש לצהל שנת עבודה מתוקצבת, וצהל עבד על תוכנית רב שנתית. תוכנית רב שנתית היא צורך תפקודי של הצבא, גם לתפקד לטווח קצר, ובעיקר להתאים את צהל לאתגרי יש העתיד. יש לה סיכוי בנסיבות האלה, כשכנראה יצטרכו להקצות משאבים לבריאות, לשיקום הכלכלה? אני מניח שזה יהיה, שיהיה מורכב יותר לספק את הצרכים שמערכת הביטחון דרשה לפני חצי שנה ושנה, וזה יתחרה ויתמודד על צרכים חדשים שעלו בצורה קיצונית בימים האחרונים, וכנראה שבמימד הזמן זה לא אירוע שהוא הולך להסתיים בשבועות, אלא אירוע שמחייב מצד אחד הערכות ארוכת טווח, ומצד שני לעשות כל מאמץ כדי לקצר את האירוע הזה ולהכניס את המערכות לתפקוד. ופה אני חושב שהצעדים שנעשו לטווח קצר הם צעדים של תרחיש סביר חמור, וזה נכון לטווח ארוך יותר של שבועות חודשים. האתגר הוא לנהל סיכונים נכון ולראות את התמונה הגדולה, ומצד אחד למנוע גידול במגפה הזאת, ומצד שני להחזיר את המשק ואת החברה ואת הייצור לתפקוד הטוב ביותר האפשרי בזמן קצר. תודה גדי. אנחנו לתוך האי ודאות, האי יציבות והנפיצות המזרח תיכונית, נכנס משבר הקורונה, ובעיקר שמענו פה על רמת אי ודאות גבוהה מאוד, אפילו על היכולת לצייר את התרחישים. אז איך מסכמים את הדיון הזה, עמוס? אני חושב שאנחנו קודם כל צריכים להודות בכך שאנחנו לא מכירים את הבעיה הזאת. מודלי החשיבה שלנו בנויים למשברים מסוג אחר. אין לנו בנצ'מרק. למלחמות אזרחים. אפילו יש לנו ספטמבר 11, שזה תקיפת טרור רבת אלפי הרוגים ושינוי כל האופי שבו אנחנו טסים. הוזכר פה קטרינה, זה בעיניי ממש נקודתי, אבל בואו נסתכל, אנחנו יודעים להתטפל במשברים כלכליים, 2008, 2009, ופה הכל מגיע ביחד עם אי-ודאות ועם צמידות לבעיות שכבר היו קיימות. איראן הייתה קיימת, הגירעון התקציבי בישראל היה קיים, המשבר הפוליטי היה קיים. אני חושב שהאתגר העיקרי שלנו פה במכון זה באמת ללמוד ולנסות להבין ולפתח את התובנות שלנו על הסוגיות הכלכליות והביטחוניות, את הרפואה נשאיר לרופאים, לאן העולם הולך להתנהל במובן הגיאופוליטי והביטחוני והכלכלי, והכל צמוד. וזה מה שעושה את זה עוד יותר מסובך. זה קורונה עם משבר נפט, זה קורונה עם משבר פוליטי, זה קורונה עם פייק ניוז. כי הפעם האחרונה, עם רשתות חברתיות, הפעם האחרונה שהיינו במשבר רפואי עולמי כזה, זה בדיוק לפני 100 שנה, עם השפעת הספרדית. נהרגו שם 50-60
מיליון איש מתו, יותר מאשר בכל מלחמת העולם הראשונה. על מלחמת עולם אנחנו יודעים לחשוב, על הדבר הזה אנחנו לא יודעים לחשוב. זה האתגר שלנו. אבל אתה מדבר על האתגר למכון. אלה שאמורים לקבל החלטות, זה לא רק למכון. לא, אבל אלה שאמורים לקבל את ההחלטות צריכים לקבל החלטות במצב הזה. אז איזה מודל יכול להיות להם לקבלת החלטות? אז אני חושב שהמקום שאנחנו צריכים להסתכל עליו היום הוא ארצות הברית של אמריקה. זה חשוב לישראל, אבל זה חשוב לכל העולם. יכול להיות שסין גמרה את המשבר, אבל סין היא דוחפת סחורות. מי שבסוף קונה את הסחורות זה אמריקה. אם ארצות הברית תיכנס למצב איטלקי, או למצב שהיה אותו מחוז בסין, אנחנו בצרה מאוד צרורה. כי גם שיגמר המשבר הרפואי, ההתאוששות מהמשבר הכלכלי הזה יכולה לקחת הרבה מאוד זמן. אותו נשיא שהיה נראה שהוא הולך להיבחר לקדנציה שנייה, שחיבר את המדד ההצלחה שלו למדדי הבורסה, הוא היום צולל. מה המשמעות של הדבר הזה עבור ישראל, שעם כל הביקורת על טראמפ, מבחינה ישראלית יש לנו נשיא מאוד מאוד חיובי. אותה איראן שהוזכרה. אני חושב לשאלתך קודם, אותה שנה שהצבענו עליה כשנה נפיצה, וגם אמן הצביע עליה כשנה שבה עולים הסיכויים להתנגשות, לדעתי הקורונה מחבה את הנפיצות, מורידה אותה. אבל תמיד צריך לזכור שאנחנו לא מכירים את המודל עד הסוף, ונדמה לי שאודי הזכיר את זה, שבצל הקורונה, כמו שפוטין העריך את הקדנציה שלו עד 2036, איראן יכולה להמשיך את התהליך שבו היא התחילה, שהיא זוחלת אל הסף, בתור תגובה לסנקציות ולנסיגת ארצות הברית מההסכם. אנחנו צריכים להיות מוכנים גם לדבר הזה. המזרח התיכון אינו מתרגש מהקורונה. איראן, דיבר אסף קודם על רוסיה, כמדינה מאוד קשוחה שיודעת לספוג. גם איראן היא מדינה מאוד קשוחה שיודעת לספוג. אני לא מקבל את ה-300 הרוגים שדיברו פה, 300 מתים, גם לא את ה-600. לדעתי הם חצו כבר מזמן את האלפים, אם עושים חשבון על אותו יחס שיש במנהיגות ועל אותו יחס שקורה במדינות אחרות, הם כבר עם אלפי הרוגים. אבל הם יודעים לספוג, והם יכולים לנצל את הקורונה לעשות מהלכים, עוד לא ראיתי שהם יצאו מסוריה בגלל זה. ולכן מה שהקורונה הזאת עושה לנו, היא משאירה את כל הבעיות, היא לא פתרה אף אחת מהן, רק היא אולי נותנת להם איזושהי דחייה, ונותנת לנו זמן להיכנס עכשיו ולעסוק בסוגיות של איך מתמודדים עם בעיית הקורונה בישראל. עטילה יותר מומחה ממני בממשלות, אבל אני חושב שאם אנחנו באמת רק בתחילתו של התהליך, הקורונה הזאת תביא את המערכת הפוליטית להבנה שזה מצב חירום, זה כמו לפני מלחמת ששת הימים, וצריך לשים הצידה את הסוגיות שהעסיקו את המערכת הפוליטית בצורה שכולנו כל כך לא אהבנו, ולשלב ידיים ולפתור את הבעיה הזאת בעזרת ממשלת אחדות, כי בוודאי אם עמוס, רק אם זה יימשך ואם ראש הממשלה יבין שזה יכול להיגרר לתוך מערכת רביעית, ואז זה מסתבך. אפילו מערכת רביעית יהיה מאוד קשה להביא אותה, כאשר חצי העם בבידוד או בבתי חולים. לא, אין מערכת, זאת אומרת, היום כבר מדברים ברמת הפוליטיקאים על כך שמערכת בחירות במצב הנוכחי אי אפשר לנהל. זה יהיה אולי אחד ההיבטים החיוביים של הקורונה, שהיא תיתן מכה לתודעה של הפוליטיקאים. קודם שהציבור יתחיל ללחוץ על הפוליטיקאים. בהקשר של המנהיגות במדינת ישראל. לגבי שאלתך על התוכנית תנופה, אני חושב שבצער רב, התנופה של תנופה נעצרה. גירעון מאוד גדול, דיבר על זה פרופסור טרכטנברג, אמרה פנינה, מערכת הבריאות תצטרך יותר כסף, מערכת החינוך תצטרך יותר כסף, השיקון לא פתר לנו את הבעיות כך לא, ונראה לי שמערכת הביטחון, במיוחד עם הסביבה המזרח תיכונית תהיה עסוקה ביציבות המשטרים באיראן, במצרים,
הסורים, למרות שהם מסתירים, בהחלט יכולים להיקלע גם לבעיית קורונה. אני חושב שמערכת הביטחון תתבקש, אגב, לתרום לחוסן של ישראל, שאנחנו עוד לא התחלנו לחוש אותו. אם באמת הדבר הזה יעיץ, ואני מאוד מקווה שלא, מבחן החוסן עוד לפנינו. ואנחנו נצטרך שם אמון במערכת הפוליטית, מה שלא קיים היום, נצטרך מערכת מתפקדת בריאותית, ומערכת הביטחון וצה"ל זה ארגון שיודע לקחת את עצמו ולשים את עצמו במשימה אחרת, כי הוא ארגון מאוד מסודר, מאוד ממושמע וגם עתיר משאבי. אני רוצה להגיד שתי מילים אחרונות. אחת, אני מאוד מקווה שימצאו תרופה, ואני מקווה מאוד שהתרופה תימצא בישראל. זה יחזק מאוד את התדמית של ישראל כמדינה מתקדמת במדע, בטכנולוגיה, בחדשנות, ואחרי שאני אומר את זה, אני גם מבין שזה ייקח עוד זמן, אחרי שימצאו את התרופה, לעשות לה את כל הבדיקות, אבל אני, אחרי שנעצור את העניין הבריאותי, יש פה מרחק עצירה מאוד גדול לשאר הבעיות. הכלכלה תתאושש יותר לאט, והנושאים של הביטחון הלאומי שתיאר גדי לא ייעלמו, ולפנינו זמן אתגרי, ובזמן אתגרי גם לפעמים מוצאים את ההזדמנויות. עמוס הראל היום שואל בארץ, האם ומתי תתגייס מערכת הביטחון לקרב נגד הקורונה? הוא בעיקר מתייחס למערך הסייבר ולעניין של איסוף הנתונים, אבל בהיבטים יותר רחבים, אתם רואים את מערכת הביטחון לוקחת תפקידים אזרחיים במאבק נגד הקורונה, את הצבא, בהמשך למה שאמרת על השלג ועל האתגרים האחרים, את הצבא נכנס פה לפעולה בחברה למול הקורונה? אני מומחה קטן למיקרוביולוגיה, אבל אם אני עושה אנלוגיה לעולם ה... לא, אבל למשל לניהול בידוד ברמה הלאומית. אם אני עושה אנלוגיה לעולם הצבאי-ביטחוני, הסיפור של בניית מסד הנתונים או תמונת המודיעין, היא מהלך שצריך להתחיל אותו מחר בבוקר. ובו צריך לגייס את כל המשאבים הלאומיים, זה את היכולות שיש לבתי חולים, את כל המעבדות והיכולות שיש לאקדמיה, את כל היכולות שיש בצה"ל ובמערכות הביטחוניות, כדי לאפשר בנייה של מסד נתונים, שיאפשר קבלת החלטות טובה יותר בטווח של שבוע, שבועיים, שלושה. מערכת הביטחון ערוכה לקחת אחריות בהתפרצות שהיא מעבר ליכולות האזרחיות. עד אז היא צריכה לעשות ההכנות ולתמוך את המערכות האזרחיות ולעשות הכנה, כי חלק גדול מהיכולת של הצבא מגיעה מאנשי מילואים שמשרתים את המערכת האזרחית, ככה שזה עניין מורכב, זה לא גיוס למלחמה לפרק זמן קצר, כמו שנאמר פה קודם, זה אירוע חדש בסדר גודל אחר, עם מימד זמן אחר שמחייב חשיבה בשימוש הרפלקסי במערכות הביטחוניות, ואני לא בטוח שזה יהיה המענה הנכון יותר אל מול הבעיה הזאת. תודה, אז אם אני פחות או יותר צריך לסכם את מה שאמרנו פה, אז העניין הביטחוני הוא לא הבעיה המרכזית שלנו כרגע, הבעיה, האתגר הבריאותי, האתגר של הקורונה הוא קודם לאתגר הביטחוני. הבריאותי והכלכלי. כמובן האתגר הכלכלי. כנראה עוד תהיינה לנו הזדמנויות לבחון את ההערכה הזאת. תודה רבה לכולם ולהתראות. תודה רבה לאיתי שהנחה את הפאנל המעניין הזה.